תעצמו עיניים, קחו נשימה עמוקה לבית החזה העליון ותוציאו. וקחו עוד נשימה עמוקה לבית החזה העליון ותוציאו. ועוד נשימה לבית החזה העליון ותוציאו. תרפו את הרגליים, תרפו, שחררו, תרפו, שחררו. תרפו את הידיים, תרפו, שחררו, תרפו, שחררו. תרפו את כל הגוף בין הידיים לרגליים. תתחילו מהאגן, בטן, גב, בית החזה. תרפו, שחררו, תרפו, שחררו. עכשיו תרפו מהצוואר ועד הקודקוד, את כל הפנים, את כל העורף, הראש. תרפו, שחררו, תרפו, שחררו. קבצו את הכתפיים לכיוון הראש, ממש קבצו אותם פיזית, קבצו, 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 ושחררו. קבצו את בית החזה, פנימה, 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 פנימה את בית החזה, ושחררו. בבית החזה תתרכזו עכשיו בלב. תתרכזו בלב. מהעין הפנימית תתרכזו בלב. תביטו. מתוך הלב יוצאות קרניים, נגוהות של אור, יפהפיות. המון המון אור יוצא מתוך הלב שלכם. המון המון אור. עוד ועוד ועוד אור. ושיוצא האור מן הלב, תרגישו את הכתפיים מתרככות, מתרככות, נעימות, נעימות. את הראש נעים, נעים, נעים. הכל רך, הכל מתרכך. תרגישו את הראש ממש כמו חמאה. נוזל, נוזל, נוזל. העורף, הגרון כמו חמאה. רכה, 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 נוזלת, נוזלת, נוזלת. הכתפיים נוזלות, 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 כמו חמאה רכה. הידיים נוזלות, נוזלות, כמו חמאה רכה. לא נשאר שם שום דבר.
הכתפיים, בית החזה, גב עליון כמו חמאה, נוזלת, נוזלת, נוזלת. הבטן, הגב תחתון, האגן, תמשיכו בכל הגוף, כל הגוף נוזל, נוזל, האגן, הירכיים, הברכיים, נוזלות, נוזלות, נוזלות. השוקיים עד כפות הרגליים, הכל נוזל, נוזל, נוזל. הגוף כבר לא קיים, רק צ'קרת הלב שממנה יוצאים אור זהב זהוב, רק זה נשאר ממכן, רק צ'קרת הלב באור זהוב זהוב, קרניים, המון קרניים זהובות מדהימות, מדהימות. תנו לאור הזה לעטוף את מה שהיה פעם הגוף שלכם. תנו לאור הזה להיות במרחב שבו אתן יושבות. תנו לאור הזה. ועכשיו שאנחנו ללא גוף, אנחנו נקרא לשכינה. אנחנו נקרא לה 3 פעמים. בואי, היי איתי. השכינה, בואי, היי איתי. אתם יכולים כבר להרגיש רטט, עקצוץ, הרגשה נעימה בכל מה שהיה הגוף. השכינה, בואי היי איתי. השכינה, בואי היי איתי. כל הגוף מתמלא אור, כל הגוף מתמלא עקצוצים נעימים, שקט ושלווה ענקית יורדת עליכם. שקט ושלווה ענקית יורדת עליכם. ומי שעדיין עוד לא עמוק, שתבקש מהשכינה, שכינה, בואי תעטפי את כולי. שכינה, בואי תעטפי את כולי. שכינה, בואי תעטפי את כולי. כל דבר נכון, כל מה שעולה נכון, תשהו שם. עטופות באור, עטופות באהבה, בחמלה, בניסים. ושאנחנו פותחות את העיניים, אנחנו נשארות במגע של השכינה במשך כל היום. אנחנו פשוט נפתח את העיניים
כאשר ההרגשה בגוף נשארת במשך כל היום, כל השבוע, כל החודש, כל השנה.